איזה יופי שכולנו ביחד בבית בשולחן הסדר. אימאלה, בבקשה ממך, ברכי אותנו בברכת פרי האדמה. בסדר. אז ילדים, לברכת הקרפס, תעברו דף, וכל אחד שיקח ביד שלו קרפס. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. עכשיו אנחנו טובלים ואוכלים. אבא, אבא, מתי אנחנו עושים את האפיקומן? אנחנו צריכים לעשות את זה לפני כל הסיפור הארוך של יציאת מצרים והארוחה שנגמרת רק באמצע הלילה. חייבים לעשות קודם את האפיקומן. נו, תפסיקי כבר לחפור לאבא. תני לו לנהל את הסדר כמו שהוא רוצה. בקצב הזה אנחנו לא נצא מפה בחיים. לא נכון, אמנואל צודקת. אנחנו חייבים להתחיל עם האפיקומן, כי זה חלק מהמסתורין של סדר הפסח. כל מה שאנחנו עושים פה ערב מצביע על הניסים והנפלאות שעשה אלוהים לעם ישראל בתחילת דרכו. נכון, אבא? צודק ונכון. כמו במשפחה שלנו, כולם צודקים וכולם גם קצת צדיקים. אבל האמת היא שכל מה שאנחנו עושים הערב, ויחד איתנו כל עם ישראל בארץ ובעולם, מצביע על נאמנות האלוהים להבטחותיו, על הכוח שלו, הגבורה שלו, למלא את כל הבריתות שהוא קראת עם אבותינו. מזמן לעשות ניסים ונפלאות למען ילדיו. נכון. וחשוב שנזכור, ילדים, שהסיפור הזה זה לא רק סיפור עתיק יומין שמתרחש לפני אלפי שנים לאבות אבותינו, אנשים זרים שאנחנו לא מכירים. הסיפור הזה הוא מתרחש כל יום, היום, כל אחד והנשמה שלו, בחיים שלו, אלוהים מושיע אותנו ומציל אותנו מעבדות לחירות. וחשוב שהיום כולנו נישא את העיניים אליו. אז אם כל מה שאנחנו עושים פה כל כך חשוב, למה מתחילים דווקא עם האפיקומן? האמת שיש לי חברים מתיכון שהם למדו את הברית החדשה לכבוד הבגרות שלהם, ושם רשום שישוע חגג את חג הפסח עם כמה מהתלמידים שלו שהם גם היו מהגליל, הם היו ישראלים, ואני שואלת האם זה אותו פסח שאנחנו חוגגים? בהחלט. למעשה התנועה המשיחית המקורית הייתה מאוד נאמנה למקורות העבריים ונחשבה בעיני רבים כזרם יהודי לגיטימי לחלוטין לצד זרמים יהודים אחרים שהיו בארץ ישראל במאה הראשונה. והאמת היא שתלמידיו של ישוע חגגו את ליל הסדר לפי המסורת המקראית העתיקה שהייתה נהוגה בזמנם, שבעצם היא מסורת יותר פשוטה ונקייה מהתוספות של הרבנים היום, מה שאנחנו רגילים, המסורת הרבנית. מה? האמונה המשיחית נולדה מקבוצת יהודים שחגגו את חג הפסח בירושלים? בטח, ולא רק זה, הפסח המקורי הזה בירושלים. כשישוע היהודי מנצרת חגג עם התלמידים שהוא לימד אותם שגופו הוא הלחם שבא מן השמיים ודמו הוא דם הברית החדשה שאלוהים אמר שהוא יכרות עמם ישראל על פי הנבואה של ירמיהו פרק למד א'. נכון, כתוב בירמיה, הנה ימים באים נאום אדוני וקראתי את בית ישראל ובית יהודה ברית חדשה. וואו, מדהים. טוב, אז בואו נתקדם ונעשה את האפיקומן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמא. חברים שלי שחזרו מטיול בסקנדינביה אחרי צבא, אמרו לי שהמארחים שלהם שם אמרו שהאפיקומן בעצם מצביע על ישוע המשיח שנמצא בין האב ורוח הקודש. שמעתם על זה? יכול להיות שבאמת יש לנו רמזים על המשיח בסדר פסח? בהחלט יכול להיות. למה שהוא לא יראה לנו דברים בפסח? יש הרבה דברים שנחבאים, נסתרים מעינינו, וכולנו חייבים להתהלך בענווה ובאמונה. תראה כמה ניסים ונפלאות אלוהים עשה לעמנו. איך הוא שימר אותנו 2000 שנות גלות, איומות, כאובות, ואיך הוא יחזיר אותנו לארצנו המובטחת עם כל הקורבנות ועם כל הסבל שהיה כרוך בזה. למה? למה שהוא לא ישלח לנו משיח להושיע אותנו? יש הרבה נבואות בתנ"ך שמספרות לנו שביאת המשיח והזהות שלו תהיה נסתרת מעיני העם, ואנחנו לא נדע. אולי זה בכלל מעיד גם על הנושא של האפיקומן. יש הרבה מחלוקות גם בנושא הזה. לא יודעים מאיפה המסורת הזאת הגיעה. אולי זה באמת רמז למשיח ישראל שעדיין חבוי מעינינו, אבל יופיע שוב באחרית הימים. אמן. כן, יהי רצון. למדנו בכיתה שאנחנו אוכלים מצה בפסח כדי לזכור את לחם העוני שאכלו אבותינו בזמן העבדות, ואיך שזה הפך להיות לחם החירות כשהם יצאו ממצרים עם משה. לפעמים משעת האלוהים באה בהפתעה,
וגם למדנו ששלושת המצות מספרות על הכהנים, הלוויים וכל שאר ישראל. אבל מה עם כל שאר הדברים על הצלחת? מה עם זרוע הכבש? על מה היא מספרת? זה החלק הכי חשוב בסדר הפסח שלנו. בגלל שכבר אין לנו בית מקדש ואין לנו כהנים שמקריבים בעבורנו את הקורבנות, אנחנו מתייחסים לחלק הזה ממש בעדינות. זה החלק שמסמל את שה הפסח. אתם זוכרים את השה? אתם זוכרים את לב הסיפור של יציאת מצרים? נכון, בני ישראל היו צריכים לבחור שה תמים ללא שום פגם או מחלה לכל ביתיו, ואחרי כמה ימים היה להם לשחוט את השה ולסמן את דלתות הבית שלהם בדמו. והדם הזה היה בעצם הסימן למלאך המשחית שהרג את כל בחורי מצרים באותו לילה לפסוח על ביתיהם של בני ישראל. מפה בא השם פסח. אלוהים פסח עלינו כשהוא שפט את מצרים. רגע, אז בעצם דם השה במצרים היה דם כפרה שכיסה על בני ישראל והגן עלינו בזמן משפטי האלוהים, ואז משה הוציא אותם לחירות בבוקר למחרת? השה הזה היה קורבן אישי של כל משפחה ומשפחה, אז מה עושים היום כשאין לנו דם של שה תמים כדי לשמור עלינו ממשפטי האלוהים ועל חטאינו? היום אנחנו חיים באמונה. באמונה בדברו של אלוהים, הוא שהבטיח לנו בתנ"ך שלנו שהוא ישלח משיח, שיבוא מושיע, שיציל אותנו מחטאינו ושישוב שוב בסוף הימים עם ממלכת אלוהים. חזון אחרית הימים. כמו שאמר הנביא חבקוק, צדיק באמונתו יחיה. טוב, ילדים, מה עוד יש לנו בצלחת פסח? יש לנו ביצה, מרור, קרפס. מה עוד יש לנו? מה זה אומר? אני יודעת. הביצה הקשה והמרור מזכירים לנו כמה מר וקשה זה להיות עבדים. והחרוסת... אני לא בטוחה. אז החרוסת זה בעצם התערובת שבני ישראל, כאשר היו עבדים במצרים, היו מכינים יום-יום. וזה כנראה שאלוהים באמת לא רצה שנשכח מה זה לסבול יום-יום. וזה מלא בי השאלה, מתי או האם אי פעם הסבל הזה ייגמר, אבא, בכל העולם? בטח שזה ייגמר, אבל צריך סבלנות. וצריך אמונה. כי אלוהים לא רק רוצה להציל אותנו מעבדות פיזית, כמו אבותינו במצרים. מדובר על כל התמכרות, כל יחסים לא בריאים, כל דפוסי התנהגות שליליים שעושים לנו את החיים. האלוהים רוצה שנהיה בני חורין. זה התקווה של כל בני עמנו. כולנו נושאים את זה בליבנו כבר אלפי בשנים. אתם יודעים כמה דורות של יהודים התפללו כל שנה ושנה, בפסח, בשנה הבאה. בירושלים הבנויה, והנה אנחנו פה, בארצנו הבנויה. וכמה משפחות יושבות השנה כמונו סביב שולחן הפסח, עם לב מלא הודיה, אבל גם עם שאלות גדולות וחששות. מה יהיה מחר? ומה יהיה עם העולם שלנו? מאוד נכון, ובכל זאת הנה אנחנו יושבים עכשיו בארצנו, עם ישראל ששוקם, יושבים עם לבטח בארצו שנבנתה מחדש אחרי אלפי שנים של חורבן והריסות. ועדיין, כמו אבותינו אלפי בשנים, גם אנחנו הערב שרים את שירי הלוויים מספר תהילים קכ"א. את זוכרת את הפסוק שאהוב עלינו? אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מאם אדוני עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. חכו רגע, מצאתי את האפיקורן. מה זה אומר, אמא? מה זה אומר? אולי זה אומר שיום יבוא ומה שחבוי ונסתר ייגלה. זה בדיוק מה שסיפרו לי החבר'ה שחזרו מסקנדינביה. הם אמרו שישוע מנצרת בסוף סעודת הפסח בראשיים אמר לתלמידיו כמה הוא רצה לאכול את הפסח הזה לפני מותו, אבל שהוא לא יאכל אותו שוב עד שתבוא מלכות האלוהים. מה הוא אמר? למה הוא התכוון בדיוק? אני חושב שהוא אמר שאנחנו כעם ישראל, אנחנו צריכים להמשיך לחגוג את הפסח, כמיטב יכולתנו, מדור לדור. להמשיך קדימה באמונה, בתקווה, שיגיע היום ואנחנו נחגוג פסח גדול יותר, נפלא יותר, במלכות השמיים עם המשיח. פסח, שבו כולנו נהיה בני חורין, שכל סבל, עבדות ומוות יהיו מאחורינו, ורק ברכות אלוהים וחסדו לפנינו. אז בואו נשיר עוד קצת, בתקווה ובהודיה. שניים מי יודע, שניים אני יודע, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ.
מנקים את השם של ישוע.